חברים, מוכנים לזוז כמו רובוטים? אז קדימה, מתחילים! בואו נקיף פה רובוטים את כל החלקים, ידיים מתחברות, כן ככה מזיזים. עכשיו את הרגליים מרימים ומורידים, ואת הראש למעלה מחברים ומניעים. יש לו רובוט ומנגינה, הוא רובוט משוכלל. נשים אותו על הרצפה, נראה למה הוא מסוגל. אז תגידו מה עושים עכשיו? מיוחד שרוקד מצד לצד, אני רובוט שאוהב לתקוף. אני רובוט מיוחד שרוקד מצד לצד, אני רובוט שאוהב לתקוף. אוי, הרובוט קבע, עזרו לי להפעיל אותו. מוכנים? הכינו את הרגליים, מתחילים. רגל באוויר עם כמה סיבובים, וגם הרגל השנייה, כן ככה מפעילים. ידיים באוויר עכשיו מסתובבים, ידיים מתחלפות, הרובוטים קופצים. יש לו רובוט ומנגינה, הוא רובוט משוכלל. נשים אותו על הרצפה, נראה למה הוא מסוגל. אז תגידו מה עושים עכשיו? רובוט מיוחד שרוקד מצד לצד, אני רובוט שאוהב לרקוד. אני רובוט מיוחד שרוקד מצד לצד, אני רובוט שאוהב לרקוד. אוי, תראו, עכשיו הרובוט נפל והתפרק. עזרו לי לאסוף את כל החלקים כדי שנוכל להמשיכו לשחק. מוכנים? צריך לאסוף רק חלקים של רובוטים. קדימה, מתחילים! הנה חלק, עוד חלק, עוד אחד. ימין, משמאל, למעלה, מימין, למטה, משמאל, לימין, למעלה, כן! ועכשיו צריך לאסוף רק סוללות כחולות. קדימה, בואו נראה אם נצליח. סוללה, עוד אחת. לא, לא, הנה שתיים. הנה סופר סוללה. וואו, רובוט מלא באנרגיה! ריקוד מהיר! ריקוד הרובוט, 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 אני רובוט מיוחד שרוקד מצד לצד, אני רובוט שאוהב לתקוף. אני רובוט מיוחד שרוקד מצד לצד, אני רובוט שאוהב לתקוף. אני דרורמי! אל תשכחו להירשם לערוץ!